יאללה, התחלנו עוד סרטון. 13.5.2021. ככה מה שאנחנו עושים היום, אני הולך להתקין אתכם בעוד קניית מניות שעשיתי בחודש מאי. נדבר על התיק שלנו שעולה היום, זה כבר היה עם 2,000 שקל רווח, אבל אחרי כמה ימים אדומים, יש לנו סוף סוף יום של עליות. השוק כולו, כמו שאתם רואים, עולה. הדאו עולה, נסדק עולה ב-0.8, ה-S&P עולה ב-1.1. מרבית המניות הגדולות עולות, חוץ מטסלה שממשיכה לסבול, והאנרגיה פה בצד, כל השאר עולים. מייקרוסופט, גוגל, פייסבוק, ג'ונסון, ויזה, פיננסים עולה, הכל עולה. בואו נעדכן את מה שרצינו פה, את הקניות שעשיתי. ככה. לפני שאני עושה את זה, כמובן, מי שלא רשום, שירשם, שיעשה לייק. אפשר להצטרף. כמובן, כל מה שאתם רואים הוא לא המלצה. שימו לב, אני לא מחלק המלצות קנייה ולא תזמוני שוק. אוקיי? קחו את זה בחשבון. בסופו של דבר, תצטרכו להחליט לבד מתי לקנות ומתי למכור. אוקיי? אני בסך הכל משתף את מה שאני עושה, מנסה ללמוד איתכם וללמד, לשתף תוכן. זה לגבי העניין הזה, כן? לא מספק המלצות. יאללה, אז בואו נדבר על התיק שלנו. אנחנו כרגע עם 223, 12% רווח פתוח. שימו לב, אנחנו ירדנו מאזור ה-16. כרגע אנחנו עם 24,000, עולים היום ב-0.5, 1,200 שקלים בערך בהובלתם של המניות. שימו לב, המניות בתל אביב נראות טוב היום. טופ עולה ב-5%, דיסקונט עולה ב-3%. בתל אביב יש לנו גם את קרור שעולה, יש לנו את התראו שעולה. בוול סטריט יש לנו את VYM שעולה היום ב-1.2. טרקטור סופליי עולה ב-1.4, אפל עולה, פייסבוק עולה, פפסיקו. בסך הכל יום שנראה ירוק יחסית, חוץ מ-LIZI, הספקולציה הסינית שלנו ממשיכה להתרסק למטה. שימו לב, קחו את זה בחשבון. משהו שאמרתי לגבי ספקולציות, תחזיקו ספקולציות רק ב-5% מהתיק שלכם. אם לא, אתם הולכים, בוא נגיד שהתחת שלכם הולך להישרף, כן? רק 5%. אז אפשר לראות גם ש-LIZI עושה לנו בלגן, התיק שלנו ממשיך לעלות. אוקיי, בואו נוסיף את המניות שקניתי היום. אגב, הייתה איזו שאלה לגבי איפה אני רואה חוזים עתידיים. שאלה של אדי. אז ככה, אתם הולכים לאתר אינבסטינג. בואו ניכנס לאתר אינבסטינג. פה בשורה השלישית, שימו לב, בשורה השלישית פה, חוזים עתידיים על מדדים. נכנסים, ואפשר לראות את זה. אוקיי? אז זה לגבי החוזים. נמשיך הלאה לתיק שלנו. מה אנחנו קונים? מה קנינו היום? ככה, אז השם הראשון שאני קונה זה MTF תל אביב מגדל, זה נקרא, זה קרן מחקה. קרן מחקה של מגדל, שעוקבת אחרי תל אביב 125, אוקיי? קרן מחקה זה עם קוף, מחקה. אוקיי? זה קרן שאמורה לחכות את הביצועים של מדד תל אביב 125, 125 חברות גדולות בתל אביב. אוקיי, דקה אני איתכם, דקה. אוקיי, הקרן הזאת, אני אשים לכם לינק, זה קרן שפשוט מאפשרת לכם להשקיע ב-125 חברות. שימו לב, ברגע שאתם קונים את הקרן הזאת, אתם הופכים להיות לבעלי עסקים של 125 עסקים. יש לכם חלק ב-125 עסקים גדולים בתל אביב. אוקיי, זה יתרון עצום, ואתם עושים את זה עם דמי ניהול, אגב. תכף אני אכנס לקרן הזאת. דמי ניהול והחזקה. דמי ניהול והחזקה. זה כל מה שאתם משלמים. 0.12% לשנה. תעשו לכם חשבון. טוב.
אז ככה, אז קניתי, בוא נעשה 125 תל אביב, או תל אביב 125, תל אביב, או זה, נראה לי שזה נקרא MTF, MTF, MTF 125, אוקיי, אוקיי, אז הקרן הזאתי. ואנחנו מוסיפים עוד 533 יחידות במחיר 187 אגורות, מחיר סגירה של אתמול. כל הזמן הקרן נקנית במחיר סגירה. 533 יחידות. הביצוע של זה היה ב-12.5. העמלה שאני משלם בתל אביב זה 10 שקלים. שימו לב, אני לא סוחר מניות, לא סוחר עם טרייד סטיישן ולא עם טריידינג ויו ולא עם קולמקס ולא עם שום דבר. אני לא סוחר מניות, נקודה. לא סוחר, לא סוחר, לא סוחר, לא סוחר. יש הרבה שאלות כל פעם שאני מעלה סרטון, איפה אתה סוחר, איפה אתה סוחר, איפה אתה סוחר. לא סוחר מניות, ואחרי זה בסרטון הזה ישאלו אותי למטה, איפה אתה סוחר. אוקיי, טוב, אז הקרן הזאת הותקנה, בוא נעשה רענן. הקרן הזאת הותקנה, יש לנו כרגע מ-MTF, MTF 125, שימו לב, יש לנו כרגע החזקה של 9,000 שקלים, כרגע אנחנו ברווח של 10%, שימו לב, רק מלקנות את הקרן המחקה הזאת, אנחנו ברווח של 10%, כן? אם אתם שמים את הכסף היום בבנק, ייתן לכם בערך 1% או 0.5%, פה אנחנו פשוט קונים 125 חברות ומקבלים אחרי שנה בערך. בואו נראה, התחלנו לקנות אותה, בואו נראה מתי זה היה. התחלנו לקנות אותה ברביעי לחמישי, בדיוק שנה עברה, אנחנו עם 10% על הקרן הזאת. אוקיי? פשוט, מאוד מאוד פשוט. אגב, אני אוהב לקנות אותה בזמנים אדומים ובזמנים קשים, שכל השוק ככה רועד, אנחנו נקבל מחירים טובים יותר. ברגע שהשוק אדום, ברגע שיש קורונה, ברגע שיש מבצעים, ברגע שיש whatever, ויש לנו ירידות, אנחנו נעשה קנייה. Yes. אוקיי, הקנייה השנייה שאני עושה, דיסקונט. דיסקונט, אנחנו קונים עוד 70 יחידות. דיסקונט כרגע יש לנו, בוא נראה כמה יש לנו מדיסקונט, יש לנו כרגע 600 יחידות כמעט, במחיר של, השווי שוק שלנו כרגע על דיסקונט הוא 9,200, אנחנו כרגע עם רווח של 30% על דיסקונט, 2,100 שקלים בערך. אנחנו מוסיפים את הכמות הזאת, 70 יחידות. דיסקונט. דיסקונט. אגב, בסרטונים הבאים אני רוצה לחזור לסקירת מניות השוואה. אל תדאגו, רשמתי את כל מה שאתם אומרים. ואנחנו נחזור לעשות סקירות. דיסקונט נקנתה ב-13 והכמות היא 70. 13 ל-5. המחיר שקיבלתי יותר טוב ממה שנסגר. שמתי שער הגבלה אתמול, 1510, נקנה ב-1495 אגורות. שימו לב, מחירים בתל אביב הם באגורות. העמלה שאני מקבל בבנק היא 10 שקלים. שוב, לא סוחר. קונה מניות בבנק, אין לי טעם לסחור, אני לא הולך לסחור. 99, בערך 90% מהאנשים שסוחרים במניות מסחר יומי, 90% בסופו של יום מפסידים. קחו את זה ככה, קחו את זה ככה, איך שבא לכם, בא לכם לנסות ולהפסיד, תעשו את זה, זה אפילו יותר טוב, כי אז תלמדו על הבשר. כן? אנשים רוצים לסחור במניות. אגב, אני חושב שזה תודעה שנבנית מכל הפרסומות שאתם רואים של ביג שוט ושל מסחר ושל מיטב. שימו לב, הם עושים עליכם רווח. אוקיי, אז ביג שוט מוכרת לכם קורסים. זה הרווח שלה. ביג שוט לא עושה כסף ממסחר במניות. ביג שוט עושה כסף מקורסים. אוקיי, מיטב עושה כסף מהעמלות שלכם, ממה שאתם משלמים על פלטפורמה. אוקיי, קחו את זה בחשבון. אתם לא הולכים לעשות כסף ממסחר במניות. נקודה.
אבל זה רק אני. אתם יכולים לעשות מה שבא לכם, ואגב, זה שווה לנסות. אולי אתם עילוי ו... תלכו, תפסידו, תחזרו. אחלה. אני רק אומר לכם, זה מתוך ניסיון. מתוך ניסיון אישי. אוקיי, בואו נעשה רענה, נראה איפה אנחנו עומדים כרגע. טוב, אנחנו כרגע עם 225, שימו לב, ועשינו החודש קניות רציניות, כמעט 20,000 שקל. אני הולך להירגע קצת, לתת לשוק קצת לטפס, או לתפוס איזה כיוון. כן? ובחודש הבא נחזור ונקנה עוד מניות. איפה אנחנו עומדים מבחינת סטטיסטיקות עכשיו? אוקיי. חודש מאי עדיין עם הפסד. עדיין עם הפסד יחסית גדול, 3,600 שקלים באחוזים. אנחנו במאי עם מינוס 1.5. אוקיי? עוד פעם, אני אוהב לקנות בחודשים אדומים. אני אוהב לקנות יותר בחודשים אדומים. קחו את זה בחשבון. זה מה שאני עושה, תעשו אתם מה שבא לכם. לא מספק המלצות קנייה. אל תשאלו אותי למטה האם אני ממליץ להיכנס למניה מסוימת. מה עוד? מה עוד? אני חושב שעד פה הסרטון הזה מספיק לנו בינתיים. אוקיי, בסרטונים הבאים אני רוצה לדבר קצת על מניית למונייד, ואיך חבר'ה פה... טוב, יש לי שיחה. טוב, נסכם פה, יאללה. עד כאן הסרטון הזה. אם אתם אוהבים, לייק, שתפו, תירשמו, whatever. נתראה later. ביי.